אבבתו, שלום, איך קוראים לה? דלידה. מאיפה אתה, דלידה? הם כפר שלם. ומה את שאלה לנו? שיר. איזה שיר? יפה מאוד. אז יאללה, יאללה דלידה, תתחיל לי כבר. רגע, אני צריכה להתחמם. אה, כן, רגע. אולי תיכנס. תיכנס? סלפית, אני נשוי. מה עשית בשביל מדינה, אתה? לשיר לי כבר, לשיר. אה, לשיר. לא, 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 לא. או, סולמיה. סטייקים בפיתה. צ'יפס, סלט ודאג. לא, לא, לא. למיקרופון, תשאירי למיקרופון, לא לידו, למיקרופון. תקרא לקובי, אני אשאיר לו למיקרופון.